שלום כולם, כאן בועז פיילר ואני פה עם התחזית האסטרולוגית היומית לחמישי לאוקטובר 2015, יום שני. תשמעו חברים, היום יום מאוד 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 רגיש, הירח בסרטן עושה 180 לפלוטו על הבוקר, אנחנו יכולים להרגיש כאילו אנחנו שנייה מפיצוץ ולא להבין אפילו למה. אז היום הזה הוא באמת מאתגר רגשית עם כל הדברים האחרים שקורים לנו בשמיים, אבל יש גם נקודת אור בכל הסיפור הזה. אם אנחנו נצליח להימנע היום מהתפוצצויות רגשיות, ממריבות, מחיכוכים, אנחנו יכולים באמת לרפא משהו כואב בפנים. אנחנו יכולים במקום לפגוע או להיפגע עוד, להביא מזור לנקודות שכואבות לנו עם הזווית של ה-120 של חירון לירח. באמת להתגבר על נקודות שהיו כבר קונפליקט בחיים שלנו הרבה מאוד זמן. יותר מאוחר אחר הצהריים הריח עושה זווית מרובעת לאורנוס, מה שמבקש מאיתנו לא להיות עקשניים מדי, לא להיות בוטים מדי, לא להיות חסרי סבלנות. בכלל היום הוא יום להגביר סבלנות כלפי הצדדים החלשים בתוך עצמכם וכלפי הצדדים הפחות נחמדים והחלשים ואחרים בסביבתכם. אז זה כן יום להגיד מה אתם חושבים, אבל לא להגיד את זה חזק מדי. זה כן יום להיות אתם, אבל לא לקפוץ יותר מדי גבוה מעל הקהל. כלומר, לא להחצין את זה יתר על המידה. ובסך הכל, היום הוא יום שיכול להביא מזור, כמו שאמרנו, ולרפא דברים, ולהכניס אתכם לדרך שהיא הרבה יותר נוחה ונעימה בימים הקרובים קדימה, במיוחד עם מה שקורה מחר בשמיים. אז המון בהצלחה עם זה, ואנחנו נתראה מחר.